אז אחד הדברים שככה אני תמיד מספר על המקום הזה, זו על אישה מקסימה שלמדה בקורס הזה, ואחד הדברים שהיא שיתפה זה שכל פעם שהיא מפסיקה לעשן היא עולה במשקל. הייתה מאוד רוצה להפסיק לעשן, אבל לא לעלות במשקל. אמרת לה שזה לא הקורס הזה, אבל היא החליטה שהיא רוצה לעבוד על זה. אחד הדברים היפים זה שעבדנו על דחפים. הרי זה דחף, אוכל, סיגריה, קפה, זה דחפים, בסדר? אתה מרגיש את ההרג', את הדחיפות, למקום הזה. אחד הדברים היפים שהיא למדה זה להתבונן בכמייה. יש כמייה לדבר. אז כל פעם שאתה חושבת על הסיגריה, אתה רואה איך הכמייה מתעוררת לה בגוף. כל הנקודה שהזמנתי אותה זה לשהות בכמייה. כל פעם עוד שנייה לפני שהיא מדליקה. לא להדליק, אבל כל פעם להאריך את זה בעוד שנייה. מה שקרה יום אחד היא פשוט שעתה מספיק זמן בכדי לראות איך הכמייה עולה לנקודת קצה, שאני חייב סיגריה, אם לא מדליק סיגריה אני מת. ואז הכמייה התחילה להתפוגג, כי היא לא פעלה עליה. אז הבחורה הזאת הפסיקה לעשן וגם לא עלתה במשקל, כי זה הכל בכמייה. זה תהליך, אוקיי? אנחנו עובדים עם עצמנו כל הזמן. לא מבטלים את עצמנו, לא נלחמים, זוכרים? נותנים מקום, שוהים. השיעה זה המפתח להכל.